ערב טוב לכולם. אני רוצה רק דקה להמשיך את הדברים של מר שרנסקי. אני התמודדתי פעמיים לכנסת רק בגלל הנושא הזה. ואמרו, פנו אליי, מה איילה, אם זה את רצה לכנסת? אמרתי, כן, אם זה אני רצה לכנסת. ועכשיו אומרים לי, איילה, את יודעת, העמותה הזאת תמנף אותך. אמרתי, זה לא מעניין אותי. אני עושה יותר מה שאני חושבת שאני אוכל, אם אני אהיה בכנסת, כי אני רואה שאף אחת לא עושה מה שאנחנו עושים מחוץ לכנסת. טוב, אז אני עכשיו נעבור לזכרה של מרינה סולודקין, אז שמי איילה שטגמן, בשם חברות וחבריי לעמותת עלייה, אני מברכת את כל הנכבדים ואת הקהל הנכבד ומודה לכם על השתתפותכם. בכנס לזכרה של חברת הכנסת דוקטור מרינה סולודקין ז"ל, שעזבה אותנו לפני שנה לדאבון הלב. אכן עברה שנה מאז שמרינה ז"ל לא נמצאת איתנו, אך מרינה מלווה אותנו כל העת. מרינה חסרה לנו, היות והעוולות והמצוקות של הילדים ומשפחותיהם עדיין לא נפתרו. מרינה ז"ל, מרינה ז"ל שימשה כתובת ואוזן קשבת בכנסת ישראל לכל אותם משפחות הנאבקות נגד הוצאת ילדיהם ממשפחותיהם והשמתם הכפויה במוסדות הרווחה. מרינה ז"ל הייתה היחידה מחברות וחברי הכנסת אשר נאותה לבקשתי להקים שדולה בכנסת בשיתוף עם עמותת עלייה ולהיאבק בסוגיית הוצאת ילדים ממשפחותיהם ובשינוי מדיניות הרווחה בנושא זה. כבר ביום למוחרת בקשתי הודיעה לי מרינה ז"ל שאכן תוקם שדולה בכנסת בנושא זה ואף ציינה את התאריך של ההתכנסות הראשונה של השדולה בשיתוף עם עמותת עלייה. מאז הקמת השדולה, שהתקיימה כ-5 שנים, מרינה ז"ל העניקה במה לזעקת ההורים ולכאבם, ביקרה ללא מורא ופחד בנחישות את מדיניות הרווחה וקידמה יוזמות חקיקה בנושא. ומאז שעזבה אותנו, מרינה ז"ל משמשת לנו, לחברי העמותה, מודל לחיקוי והמקום ממנו אנו שואבים את הכוח ואת המוטיבציה להמשיך ולקיים את צוואתה. במאבק לשינוי מדיניות הרווחה. עמותת עלייה מקווה שהמינוף התקשורתי בדעת הקהל יסייע להביא לשינוי העוולות למען רווחת הילדים ומשפחותיהם. אני מברכת את חבריי לעמותה על היוזמה הברוכה בקיום הכנס החשוב הזה. תודה והמשך ערב טוב.